סופר אלוהים. ובצד שני, אבל תמיד יש משהו שאני לא שבע רצון ממנו. אין משהו שאתה יכול להיות שבע רצון ממנו בשלמות, זאת אומרת, תמיד יש משהו שאתה סובל ממנו. אבל אליעד, כשאתה מדבר על רצון, נראיתי שבמצבים אדם שרבה למושגים שלו, מעוגנת אליו. אני לא יכול, כשמדברים אליו במילים רגילות, הם מבינים אותם בהכל. נכון. לא יכול להבין אותם אובייקטיבי. מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר? אני בא לומר שאני רואה את הקשיים בלהבין את הדברים שאתה אמר לך. גם אני רואה את הקשיים. אבל מצד שני, גם אני רואה את האפשרות להבין, כי יש שני הצדדים. אבל האפשרות? כי לא להבין זה גם להבין. וכשאנחנו מתחילים לטשטש את ההבנות שלנו, את ההתנות של ההבנות שלנו, והכל נפתח מחדש, כל המחשב הזה נפתח לתכנות מחדש, דברים מתחילים להסתדר אחרת. אבל את זה צריכים לגלות, זה לא כסתמי. הוא אומר שאם אתה בטוח שאתה מבין, אז אתה בבעיה קשה, כי אז אי אפשר לחדש לך עוד דבר. אבל אם אתה נותן את הצ'אנס שאתה לא באמת מבין עד הסוף, אז פתאום נתנו לך את האופציה להבין עכשיו עוד אלף דברים חדשים. היה מישהו בהפסקה שאמר שהוא היה לו דבר שהוא הלך אחריו כל הזמן, דבר אמיתי, מחשבה שאמרה לו תקבל רק את מה שאתה חווה שאתה יכול לקבל אותו, תהיה נאמן לעצמך, כאילו תקבל מלא את זאת אבל בסוף תהיה נאמן לעצמך, תלך אחרי האמת שלך. והוא אומר, ולא משנה מה עברתי, תמיד ידעתי לא להתפדות אחרי מה שאחרים אומרים, תמיד בדקתי לפי האמת שלי. נכון שזה מה שסיפור פחות או יותר? אז תספר אותו דייק. מה שנכון? אז תדייק, תגיד לי בשפה שלך. מה שנכון הוא מה שנכון עבורך. יפה. אז היה אחד שאמר, מה שנכון לי בחיים, אתה יודע מה נכון בחיים? מה שנכון לי. וזה, החזיק בזה, מה שאתה יודע, מה נכון זה מה שנכון לי, מה שטוב זה מה שטוב לי, אל תגיד לי אתה מה טוב, מה שטוב זה מה שטוב לי. עכשיו, אני הסברתי לו את ההיפוך, אמרתי לו, אני התקדמתי בחיים, רק בזכות זה שאמרתי, מה שנכון זה מה שלא נכון לי. למה? כי אם אתה אומר מה שנכון זה מה שנכון לי, אז איך תתקדם, איך תתפתח, בוא נגיד נדבר על מה שהוא אמר. נגיד, לדוגמה שבנאדם רגיל לאכול לחם עם חמאה. זה מה שטוב לי. עכשיו אומרים לו, תגיד לי, אתה רוצה לבוא למסעדה? אומר, רגע, אני יודע מה אוכלים שם? לא, זה לא נכון לי. משהו נכון, זה משהו נכון לי. אני נהנה מלחם עם חמאה, נשאר עם לחם עם חמאה. מצד אחד, אוקיי, נשאר עם לחם עם חמאה. מצד שני, הוא לא יכול להיפתח לעוד אופציות. הוא לא יכול להכיר לחם עם חמאה כפולה, לחם עם עוד סוגים. כי אם הוא נאחז, כי אם הוא נאחז. לא, לבדוק פירושו, לתת את הצ'אנס שיש עוד משהו שנכון לי שאני לא יודע אותו עכשיו. אז אתה לא ב-100% מה שנכון לי בזה, כי גם מה שנכון לי אפשר לשנות אותו. לא, העיקרון הוא לשאוף לחיות עם האמת ולקבל את רק מה שנכון לפתוחה, אחרי שאתה יודע, לשאוף כבר. אז אני אומר כזה דבר, הרעיון הוא זה לחיות עם השקר ולקבל רק את מה שלא נכון. למה? כי אם אתה אומר, אני אקבל רק את מה שנכון לי, אתה בעצם עוד פעם מגביל את עצמך לראות את זה. כמו שאתה אומר, אני רוצה לראות את זה רק מנקודת המבט שלי. שזה בסדר, יש בזה גם היגיון. אבל מצד שני, אתה גם מגביל את עצמך, אתה מצמצם ליכולות שלך. אני עשיתי הפוך, אמרתי, אתה רוצה להתפתח? תעשה בדיוק הפוך. תגיד, כל מה שנכון לי לא מעניין אותי, זה כבר שלי, לא צריך את זה. אני רוצה רק את מה שלא נכון לי. מה לא נכון לי? אני אנסה להבין אותו. מה נראה לי להגיוני? אני אנסה להתחבר אליו. בדיוק הפוך. כאילו, אני אקח את כל הדברים שמציקים לי, ואני אנסה לעשות אותם. ואני אנסה לגרום להם לא להציק לי. עכשיו, אחרי שהם כבר לא מציקים לי, אז הם כבר לא מציקים לי, אז אני אחפש עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, עד שלא יישאר שום דבר שלא נכון לי. מה זה? הכל נכון לי. תבין? כי אם אתה מראש מתחיל, אתה בקו, אתה כאילו אומר, אני אפתח, אבל יש לי לימיט. בסוף, זה הלימיט שלי. מוגבל. כאילו, אתה כאילו בגישה ליברלית, זה כמו הדתיים, אנחנו נשאל, אבל חוץ מה, במסגרת, בתנאי ש... כאילו, אני אברר הכל, אבל בסוף, מה שנכון לי.
מה זה נכון לי? פירושו, אם יש לי בעיות, אני אתפה איתנו נצח. אלא אם כן, הצליחו להוכיח לי משהו, אבל אם הבעיות שלי כל כך קשות, שאני כל כך נעול על עצמי, שאם אני לא מוכן להגיד, אני אעשה, אני אנסה להבין מה שלא נכון לי. אני בטוח שזה לא נכון לי, ואני בכל זאת אנסה להתחבר לזה. כאילו, את ההיפוך הכי מוחלט, הדבר הכי קשה בעולם, זה להגיד, אני בטוח שזה ככה, ואולי אני טועה. זה כאילו הכי קשה. אבל זה הכי יצירתי. יצירתי אולי... אבל גם לשקר ולהגיד שזה נכון ליד הסוף, זה גם יצירתי. מה אתה אומר? כשבן אדם מספרים לו שקר, זה יכול לגרום לו לעשות כל מיני דברים רעים, מסוכנים ועשרים. שאתה חושב שהם רעים שעושים רעים לו? לא, לא, אוקיי. שהם רעים. כמה שמספרים לו את האמת, הוא יכול לעשות דברים רעים ומסוכנים. מה זה קשור לשקר? זה לא קשור לשקר. לא, לא, לא מתוך כוונה, מתוך זה שמתאים אותו. גם שורים אותך. אני חושב לך שהרואין טוב בשבילך, זה הרופא אומר לך שהרואין טוב בשבילך, והוא גורם לך לסרב את עצמך. אבל אני מכיר מישהו שהרופא אמר לו, הרואין זה לא טוב בשבילך, ואז הוא לא לקח הרואין, ובגלל זה הוא סבל. מי מחליט שזה טוב? אולי הוא היה לוקח זה יותר טוב? אוקיי, לא משנה, בסדר, יכול להיות. אין לי מושג. היא החליטה אם זה טוב או רע. אין לי מושג. אבל זה תמשיך את הקו. זה תמומה פשטנית. אם אני רוצה להגיע לפה, ומי שהגיע לי שזה נמצא בירושלים, יכול להיות שאני אגיע לאיזשהו מקום טוב בירושלים, אבל אני לא אגיע לאן שאני רוצה להגיע. אני רוצה לתקן, תראה. אתה חייב לבדוק. זה ברור. כי בסוף מישהו צריך להחליט, ומי שמחליט זה אתה. זה ברור. אני עכשיו רוצה לדעת איך מגיעים. מישהו אחד דבר לפה, מישהו אחד דבר לשם. אני בסוף צריך להחליט, לפה לשם. מי יבדוק? אני אבדוק. למה שאני אמין לו? בסוף אני צריך להחליט. אני מסכים איתך לזה. מסכים איתך. לא מתווכחים שבסוף אני צריך להחליט. אבל אתה, מול עצמך, תמיד צריך לדעת שיש את האופציה שאתה טועה לגמרי. ברור. אבל לגמרי, לגמרי. לגמרי. בסדר? בסדר, בסדר. אז אני, מה שנכון, זה מה שנכון לי. בוא נמשיך את המשפט. אבל גם מה שנכון לי, יכול להיות שאם אני יעמיק עוד יותר, אני אגלה שהוא לא נכון לי, ויש משהו אחר עוד יותר נכון לי. בסדר, בסדר. כאילו זה לא שהגבלתי את עצמי לעצמי, אלא אני משוחרר לגמרי. זאת אומרת, בסוף אני צריך להחליט, בגלל זה בסוף אני צריך להחליט. למרות שזה לא בהכרח נכון, כי אני לדוגמה החלטתי, שאני כשיש לי התלבטויות, עכשיו בוא נהפוך את זה. אני תמיד הולך, אני אף לא מקשיב לעצמי. אני אומר, למה אני צריך להחליט? תמיד שמישהו אחר להחליט. נגיד שלדוגמה אני לא יודע איך להגיע, שואל, מה, נגיד ששני אנשים אמרו לי משהו, אני בודק, מי שיותר גבוה, אני הולך אחריו. אקרי, לא, מי שאקרי. הוא רואה יותר טוב. מי שהשם שלו מתחיל בו, מי שהוא יותר באלף בית, אני בודק, איך קוראים לו, איך קוראים לו, מי שבמילה נמצא קודם, אני הולך אחריו. אם אתה תלך עם זה עד הסוף, אתה גם כן משוחרר לגמרי, כי אם אין לך שום נאמנות לעצמך, אתה גם כן יכול להיפגע. אתה יכול להיפגע רק כשיש לך נאמנות כלשהי לעצמך. אם אין לך שום נאמנות לעצמך, ואין לך שום שיפוטיות מעצמך. וכל מה ש... איך יכול להיות, אם אין לך נאמנות לעצמך, אם. אתה לא יכול להיפגע? איך יכול להיות שלא תהיה לך נאמנות, או איך יכול להיות שאין לך נאמנות לא נפלא? קודם כל, איך יכול להיות שלא תהיה לך נאמנות לעצמך? זה אם. מה? אם. אני לדוגמה, תקשיב, יש נצחים, אני רק רוצה לראות לך את ההיפוך שלו. ההיפוך אומר שאם תצליח להגיד, אני עושה תמיד מה שנכון, זה מה שאמרו לי שנכון. זה אף פעם לא מה שנכון לי. זה עוד יותר טוב. למה? כי זה בעצם אומר, אני תמיד מתמסר למה שקורה. כי אם אני אומר, לא, מה שנכון, זה מה שנכון לי. זאת אומרת שיכול להיות שזה לא יתאים לי, כי זה לא נכון לי. אתה אומר, אני, מה שנכון, זה מה שנכון למציאות. היא חזק ממני, אתה יודע מה שטוב? זה מה שהמציאות מחליטה שטוב. המציאות מחליטה שטוב ככה, זה מה שטוב. לא מה שנכון לי, מה שנכון למציאות. כאילו, מסיר כל אחריות, היא תחליט לי מה טוב לי. אז למה כן אתה לא יכול להיפגע? אם אתה אומר, תראה, אני אלך אחרי המציאות, אם בן אדם אומר, מה שטוב, זה מה שטוב למציאות, אבל יש גם את השיפוט שלי. אז התחיל להיות קונפליקט, כי אני גם הולך אחרי המציאות, וגם זה לא מתאים לי. אבל אם אתה הולך עד הסוף, זאת אומרת, מה שנכון, זה מה שהמציאות רוצה שיקרה כרגע. זה מה שנכון.
מה עם מה שנכון לי? אין נכון לי. לא יודע מה זה, לא מעניין אותי. מה שנכון, מה שנכון למציאות. זה הכל. אתה לא יכול להיפגע משהו לא? אתה מסכים איתי? לא. למה לא? אם אתה מקבל את זה אולי מתוך אהבה ורצון? לא, אם הצלחת להגיד את זה, אם הצלחת להגיד את זה, לא אם תגיד את זה. לא, שאני אומר אם תגיד, לא הכוונה אם תגיד, כן, זה לא... אם הצלחת להתחבר לרעיון הזה, שאומר מה שנבוא... אבל אתה לאט תשאר עבד. אתה מלך. עבד זה רק ביחס, כי זה לא נכון לי. אבל לא אכפת לי מה שנכון לי, מה שהמציאות רוצה זה טוב. הבנתי, אוקיי. אבל מתנאי שאתה כל כולך שם. כן, ברור. כל הזמן שאין לך רצון או משיכה. נכון, כל הזמן שאתה מסונכרן. ואיך הייחוק של זה? שאני רוצה את הכל, זאת אומרת, מה שנכון... מה שנכון, בוא נעשה עכשיו ברוך. מה שנכון, זה רק מה שנכון לי, לא מה שנכון במציאות. גם אז אין לך שום בעיה, למה? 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 כי אז, נגיד שכואב לך. ואז יש התנגדות. המציאות רוצה ככה, ואני רוצה אחרת. אתה אומר לו, מה שנכון זה מה שנכון לי, ואני רוצה להחליט שזה טוב. אני נכון לי להרגיש טוב, אז אני, מה שנכון זה רק מה שנכון לי, ואני אחליט שזה תמיד טוב. למה בן אדם לא מסוגל להחליט שזה תמיד טוב? הוא אומר, לא, אבל זה לא באמת טוב. אבל זה לא באמת טוב, מה שנכון זה מה שנכון לך. אתה רוצה להרגיש טוב, תגיד הכל טוב. לא, אבל הוא אומר, מה שנכון לי זה שלא יכאב לי, אז יש לי חמה. מה שנכון לי, לא, לא, לא. מה שנכון לי זה לא שלא יכאב לי. גם אם כואב לי, אני אוהב את זה. מה שנכון לי זה לא שלא יכאב לי, מה שנכון לי זה שיהיה כרצוני. אז אני אחליט שזה כרצוני. אז אני אחליט שזה כרצוני. זה מה שהסברתי לו קודם. אם אתה מחליט הכל, אז תחליט שאתה רוצה את הכל. כאילו זו שאתה אומר, תקשיב, אני אין לי שום דמי של עצמי, מה שהמציאות רוצה סדרנו. אז שאתה אומר, מה זאת אומרת המציאות? מי זה המציאות בכלל? אני אחליט. אני הכל, אני אחליט ככה וזהו. אז אם אני ארצה אני אחליט שזה טוב, ואם אני ארצה אני אחליט שזה רע. אז אם אתה מחליט אם זה טוב או רע, אז למה שום בעיה? אבל מה זה אני אחליט? אתה יכול להגיד לי מתי היום עד מחר אני אחליט. ואתה צריך באמת להחליט. זאת אומרת, אתה תגלי, תקשיבי, אם תגלי את הכוח של אלוהים שבתוכך, ותגלי שאת באמת יכולה להחליט אם זה טוב או רע, אז גם פתרנו את הבעיות. תגידי, מה אכפת לי מה הוא עושה? אני אחליט אם זה טוב או רע. אם תקחי מדע, תחליטי שעץ ופלי, את זוכרת לכל, גם בעץ וגם בפלי. נכון, הנה, תזרקי את סופה לי, תגידי מה שלא יוצא. גם זה, זוכר. תזרקי את הכל. כשהיא באה לחדד, השאלה אם אתה באמת יכול לחוות. אבל בדיוק, השאלה... בסדר, בסדר, בנו, השאלה אם אתה באמת יכול לחוות ששניהם טובים לך. בואה. אבל לא פשוט, אם אתה אומר, אני לא נאמן לעצמי בכלל, מה שהמציאות מחליטה שטוב, זה מה שטוב אחורי. זה הכל, זה מושלם. אם אתה אומר, אני לא מעניין אותי אם המציאות רוצה טוב. מה שאני מחליט שזה טוב, זה טוב. המציאות שתחליט טוב ורע באינדיקציה שלה, אני מחליט מה זה טוב אחורי. אז אני תמיד אחליט שזה טוב אחורי. אבל אני שואל את המציאות, אני אחליט שזה טוב עבורי, מה המציאות עושה? כן, אני מחליט שזה טוב עבורי. לא אכפת לי מה המציאות רוצה, אני אחליט שזה טוב. הבעיה מתחילה, שאתה אומר, לא, אני נאמן לעצמי, אני צריך להחליט אם זה טוב או רע, אבל אני גם מתחשב במה שהם חושבים אם זה טוב או רע.